אבא, אתה יודע כמה עולה הנעליים של ליאור? הם אדידס. כמה עלה? זה אדידס חיים שלי, מה עולה אדידס? 200 שקל. בזבז ככה כסף על בגדים. בחיים שלי, אני עוד לא באתי, אתם מדברים איתי על כסף על בגדים, מה עובר עליכם? מי פצבנו אותי כמו לא יודעת מה. מוצא עוגה? ברור. זה תיק, תעזבי את זה בצד. התיק זה בעצם משהו שרציתי המון המון זמן, ולפני שהגעתי לתל אביב לא ידעתי אפילו שקיימים דברים כאלה, כאילו מבחינתי גוצ'י זה היה לניקול ריידמן, אנחנו לא ידענו מה זה. אמרתי, זה יהיה שלי ואני אקנה את זה מהכסף שלי, וגם לא בהנחה בחול, אני אלך לכיכר המדינה ואקנה את זה. פשוט ככה, כאילו אני רוצה לשלם על זה ביוקר. מה זה תיק מדובר? תסבירו לי מה זה תיק מדובר. תעזבי את התיק בצד. מה זה תיק מדובר? אני יכול להבין? תיק, בהכפר התיק. אז למה מדובר? למה נשאלנו? סתם, הם החליטו שהוא מדובר. תיק. הרגשתי שניצחתי את העולם שקניתי את התיק. תניח את התיק בצד, אף אחד לא צריך למדוד, ונקודה. וואלה. מה זה התיק הזה? תיק. אבל די, כפרה עליך, באמת. 500 שקל תיק, די. נשבעת לך, לא היה לי נעים מהמחיר, כאילו, מעצמי, ברמה כזאת. 500 שקל תיק? כזה קטן, אמא שלך קונה כזה גדול ב-150. אתה לא יודע יפה. בטח יותר מ-1,000 שקל, 1,000 שקל זה רק האבזם. משה, אבל היא לא קונה זיופים כמוני. אז מה, עדיין, מה? זה גם לא נראה לי, את אומרת לי את המחיר האמיתי. 500 שקל, 550. וואלה, אם בלפת אותי, אין מצב שזה עלה 500 שקל. נראה לי זה 700 שקל קל. אמרה לו 500 שקל זה לא נבלע לו בגרון. יש תיקים ב-100-150 שקל, שגם אפשר לשרוד איתם, מה קרה? עכשיו ישמע את המחיר של התיק. עלה 11,000 שקל. מזל שאנחנו לא גרים בקומה, קופץ, אתה מבינה?